שמי צחי הלוי, בן 36, מתל אביב. אני אומן, יוצר כבר לא מעט זמן. כך החלטתי לבוא לדה וויס בשביל להיחשף לכמה שיותר קהל. אני באמת מאוד סקרן לראות אותך עם שלומי, כי אתה די שם באזורים האלה, בין הרוק לסלסולים. אני נורא אוהב דרך אגב. זה מניפולציה, משהו. לא, לא, בכלל לא. אבל איתי זה שמע טוב. אני אלך עם שלומי. לא! תמיד שרתי, והאמת היא גם תמיד התרגשתי לפני כל, לכל רגע. וזה כיף, כי אני מרגיש שאם אני אפסיק להתרגש, אז בוא נתעסק במשהו אחר. קבלו את צחי הלוי! היה לי כבר בראש, הגיע פה הגמר, נסע ביחד, כשאתה תתעוררי, לא תראי, המכתב עוד ועוד, עם כל שלך היפה הזה. ועכשיו אתה תקוע, בחוף של... צחי, אני רוצה רק להגיד לך דבר אחד. אתה יכול להתקשר לבן שלך, אני אגיד לו שעברת. יש לך איזשהו ניחוש לאיזה שלב תגיע בתוכנית? כמה שיותר רחוק. כן? כן. And it goes like this. Take me by the tongue and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you. All the moves like Jagger. Got the moves like Jagger. Got the moves like Jagger. צחי הלוי, איפה היית עד עכשיו? הפעם אני בוחר בצחי. מה שאומר שצחי, אתה ממשיך איתנו, צחי הלוי. זה בעיניי רגע קסום שלא חווים אותו יותר מדי בחיים. צחי, אתה כמו גבר רומנטיקן ושרמנטי, כל פעם אתה כובש אותי מחדש. מודד מהנבחרת של שלומי שממשיך איתנו. הוא צחי הלוי, אתה הבטחת את מקומך. ברבע הגמר של דה וויס. הרגשה מאוד מרגשת, ואני חייב לציין שאני ככה ממש הופתעתי אישית מהעלייה, מהקהל. זו פעם ראשונה ככה שהקהל, זאת אומרת שהבחירה היא דרך הקהל, אז זאת חוויה מדהימה. She's a maniac, maniac, all the floor. And she's dancing like she's never danced before. צחי הלוי, זה דה וויס, צחי הלוי נתן היום את ההופעה של החיים שלו. אני בוחר בצחי הלוי. צחי הלוי! אני מרגיש נהדר, נהדר. להגיע לשלב הזה על במה כזאת מכובדת זה תענוג גדול וזאת זכות גדולה. ואני גם מאוד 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 נרגש ושמח לחלוק אותה עם יובל המקסימה. ואני באמת במעמד כזה מאחל לה את כל ההצלחה שבעולם. יחד, כן ללכת יחד, כן ללכת יחד אל האור. האמת היא שמה זה, לא נעים לי מצחי, אני פשוט סוחט אותו, אני מנצל את כל הכישרונות שלו וכל פעם שעולה לבמה אני מביא סגנון אחר שלו ואני מרגיש לא נעים, אבל אני רוצה להראות את הכישרון שלך לכל העם. הבקשה שלי אליך הערב זה ש... את הקולות שתכננת לתת לי, אם תכננת, תעביר לצחי. צחי, מזל טוב, אתה עובר לגמר של דה וויס, יש שירות.